חבר'ה, ואנחנו בסרטון השני לגבי המחמאות פרווה שאנחנו מדברים עליהן, ואתן לכם למשל מחמאה שנשמעת ככה: את מאוד נחמדה. תשמעו רגע, זאת מחמאה שאפשר להגיד לכלבלב נחמד, יכול להגיד לאיזה חולצה שזה נחמד, אבל לאישה שחושבת שהיא נחשקת להגיד את נחמדה, זה כמו לא לתת לה כלום לפרפר בפנים. כאילו להגיד לה, יודעת מה? מספיק לך נחמדה. זאת מחמאה לא נותנים. מה כן אומרים? איזה אנרגיה מהממת יש לך. הייתי רוצה להישאר ולראות עוד קצת ממנה, או עוד הרבה ממנה. וזה משהו שהוא אישי, זה מדבר על אנרגיות פנימיות שלה, זה לא מדבר כללי, זה משהו שיעלה לה קצת את הדופק, ויעשה לך טוב בעתיד. תצאו במחמאות נכונות, מחמאות פרווה אנחנו לא משתמשים בהם, כי להגיד לאישה את נחמדה, את חמודה, זה מאוד שטחי, נשים לרוב לא מקבלות את זה ביפה. תדבר איתה על האנרגיות שיש לה, על המבטים שהיא מביאה לך, נמשיך בזה בסרט הבא. שיהיה יום נפלא חברים, ביי ביי.